שלום רוני. שלום. קודם כל רציתי לדעת מה מקורות השירה בימינו. הכל. אני יכול להגיד, לסכם ולהגיד שמקורות השירה זה החיים. פעם, בתקופה מוקדמת יותר, אז אנשים כתבו רק על נושאים מסוימים, על אהבה, על טבע, על אלוהים. היום כל דבר יכול להיכנס לשיר. ממשחק של ביתר ירושלים ועד מקל הארטיק של הנין שלך. אין היום קו שאומר עד כאן השירה ומכאן החיים, זה הפך להיות טנגו. מעורבב לגמרי. מתי גילית שאתה בכיוון לשירה? 16.5 בטעות. כתבתי פתק לבחורה שלמדה איתי בכיתה, ופתאום ראיתי שכתבתי שיר. ואני הופתעתי מזה מאוד. ומשם זה המשיך. למה בחרת להיות משורר ולא סופר, או שאתה מתעסק עם שניהם? לא, אני כותב ספרי ילדים. כתבתי עם הבת שלי שיר לשני ספרי ילדים. הקוף שלוף והקוף בלוף וכפתור הצחוק, אבל אני משורר מכיוון שאם היינו מדברים על אתלטיקה, הייתי אומר שאני רץ 100 מטר ולא רץ מרתון. זה פשוט עניין של קצב נשימה. הרבה יותר קל לי להגיד את מה שאני רוצה בשורות קצרות ומנוקדות. נקמת הילד המגמגם. היום אני מדבר לזכר המילים שפעם נתקעו לי בפה, לזכר גלגלי השיניים שפוררו הברות מתחת ללשון והעריכו את אבק השריפות ברווח בין הלוע לשפתיים החשוכות. חלמתי אז להבריח את המילים שנארזו כסחורות גנובות במחסני הפה, לקרוע את אריזות הקרטון ולשלוף את צעצועי האלף בית. המורה הייתה מניחה יד על כתפי ומספרת שגם משה גמגם ובכל זאת הגיע להר סיני. ההר שלי, הילדה שישבה לידי בכיתה ולא הייתה לי אש בסנה הפה כדי להבעיר לנגד עיניה את המילים שנשרפו באהבתי אותה. נקמת הילד המגמגם? כן. זה הספר. הוא בעצם מבחר מכמה ספרים שלי שיצאו ב-20 השנים האחרונות ושירים חדשים. בתור ילד הייתי ילד מגמגם והיום אני לא. אז זה סוג מסוים של רצון להראות התגברות על משהו. אבל השירים הם על הכל. השירים הם על אהבה ועל חברה ועל אלוהים ועל המשפחה שלי ועל אמא שלי. הכל יחד, ובספרי שירה מאוד קשה למצוא שם, כי אין שם שיכול לכלול את הכל. אז בוחרים שיר, לפחות כך אני עושה, שאני חושב אותו שהוא סוג של קטר, ואליו אני מחבר את הקרונות האחרים. תחשבי שזה בעצם אלבום תמונות, שבמקום שתהיה תמונה, יש מילה. ואני מרגיש שזה מה שהספר הזה עושה. מה עזר לך להתפטר מהגמגום? טיפול בהלם. לקחו אותי לרופא, ובפעם הראשונה בחדר ההמתנה שלו ראיתי עוד מגמגמים. שמעתי את ה-20 אנשים יושבים בחדר ומגמגמים, נכנסתי לרופא והתחלתי לדבר כאילו שבחיים לא גמגמתי. יש לי זיכרונות יד שנייה מבגדד. מה זה הדבר הזה? זה לא... אתה נולדת בבגדד? כן, כן. זה לא ספר. זה כתבה שכתבתי. ומכיוון שהגעתי מבגדד בגיל שנתיים, אין לי זיכרונות פרטיים. אבל יש לי זיכרונות שהם יד שנייה. זאת אומרת, סיפורים שסיפרו לי, דברים שאנשים רצו לתאר על החיים שלהם, ואני הבנתי שזה גם החיים שלי. על כל הדברים האלה נכתב עכשיו בצרפת ספר, שנקרא דזנפה אין בגדד, שני ילדים מדי בגדד, שני ילדים מבגדד. כתב אותו סופר צרפתי בשם ז'יל רוז'יה, על המשורר סלאח אל חמדני ועליי. שנינו ילידי בגדד, נולדנו באותה עיר, באותה שנה, 1951. הוא עשה תחקיר גדול, ודרך התחקיר שלו פתאום קיבלתי פרספקטיבה על המקום שממנו באתי. עלית ארצה, איך היו חיי מעברה?
מה הזיכרונות שיש לך נוכל? הזיכרונות שלי הם זיכרונות טובים. כיוון שאני באתי בגיל שלא ידעתי, לא הכרתי מציאות אחרת. אני תוארתי כל בוקר, הלבישו אותי בחליפה ובעניבה. הייתי כמו נסיך המעברה. הייתי בגן חצי יום, כי סבתא שלי ראתה אותי יושב בארגז חול עם חליפה ועניבה. אבל אני בתור ילד, המעברה הייתה חוויה מדהימה. נגעת בכדורסל, אתה שחקן כדורסל בעבר? הייתי, כן. בקבוצת הנערים של מכבי תל אביב. ההבדל בין כדורסל לבין שירה, שבכדורסל אתה יכול להיות הכי טוב בעולם, אבל אתה תמיד תהיה חלק מהחמישייה הפותחת. בשירה אתה לבד, ואני אוהב את הלבד הזה. הכל מתחיל ונגמר בי. הגעת לתקופה שהתחלת לעזור לנערי רחוב. כן. איך הגעת אליהם? במקרה, בצבא. הייתי מדריך בצבא של חיילים, של גדנאים, וראו שיש לי גם יכולת להסתדר דווקא עם הקשים ביותר. והצבא שלח אותי למקום ששם היו בעיקר ילדים שנפלטו מכל המסגרות, ואמרו לי, תעבוד איתם. תנסה לגייס אותם. תנסה לעזור להם, תנסה לסגור להם תיקים במשטרה. תנסה למצוא להם עבודה. לתדהמתי זה הצליח. תעשיתי את זה פרדס קאץ. ואני עד היום עברו מאז למעלה מ-40 שנה, ואני שומר עם האנשים האלה על איזשהו קשר מסוים. לגבי העזרה והתרומה שנתת לנערי רחוב, השתמשת בשירה איתם? כן. אני השתמשתי, קודם כל רובם הכירו פיוטים מבתי כנסת. בבתי כנסת הרבה מהפיוטים זה שירה מתקופת ימי הביניים. ואמרתי להם, תראו, מה שאתם שרתם ולא שמתם לב, יש לזה שורות של שיר, בואו נדבר על זה. עכשיו, לא עשיתי את זה כמו שיעור ספרות. עשיתי את זה כי בדרך אגב, חיפשתי שירים שנגעו להם, שירים ששרו אפילו, שירי משוררים ששרו זמרים שהם הכירו. אם נגיד זוהר ארגוב, זמר שמאוהבים, שר את השיר סורו מני, שכתב אותו אלכסנדר פן, אז אני לימדתי את אלכסנדר פן, לימדתי במרכאות, דרך זוהר ארגוב. העניין תמיד להתקרב דרך הדבר שהוא משותף לך ולמי שאתה מדבר איתו. אני מלמד, אני מורה, מורה באוניברסיטה, מורה בסמינר הקיבוצים, ואני עושה המון מפגשים בבתי ספר. איך אנחנו מקרבים את השירה? אני לא רואה שקהל מתעניין בשירה. קודם כל, שירה לא הייתה אף פעם משהו שהוא היה פופולרי, במיוחד. אנשים באומנות הולכים יותר לקולנוע, שומעים יותר מוזיקה מאשר קוראים ספרי שירה. אבל מצד שני, אני כל הזמן מופיע. אני כל הזמן מגיע למקומות, אני קורא שירה, ואנשים קוראים ואנשים אוהבים. אני מלמד שירה באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, אני מלמד שירה בסמינר הקיבוצים. לימדתי כמעט 40 שנה שירה בתיכון. יש לי סדנה לשירה בבית ספר המגירה בתל אביב, שאגב באים הרבה אנשים גם מכאן, גם מרמת גן לשם. גם צעירים, גם מבוגרים. שירה זה משהו בלי גיל. ולפעמים אנשים יכולים ללמוד שירה בתיכון, אחר כך פתאום לא להתייחס לשירה, ופתאום בגיל מסוים הם כן אוהבים שירה. אז כן שומעים, נכון, היינו רוצים שהווליום יהיה הרבה יותר גדול. היינו רוצים ששירה תהיה משהו יותר פופולרי. אבל יש מצב מסוים ששירה היא אומנות אולי הנעלה ביותר שיש, אבל כמו אתלטיקה שהיא מלכת הספורט, אבל רוב האנשים הולכים לראות כדורסל או כדורגל. אז גם בשירה זה ככה. זאת אומרת, אנשים יודעים להעריך שירה, אבל כשהם ייכנסו לחנות ספרים, לא תמיד הם יקשו למדף ספרי השירה. איך מגיעה לך המוזה לכתוב שיר? איך? זה תלוי. אני צייד. אני כותב 10 שירים בשנה, לא יותר. אבל אני חושב על שירה כל הזמן. אין לי
נגיד מצב שאני אומר, כנס לחדר, סגור את הדלת ותכתוב. זה מצב של סופר, זה לא מצב של משורר. הייתי אולי רוצה להגיד משהו על חיבורים מוזיקה, על חיבורים בין מזרח למערב. להגיד שהשירים שלי כל הזמן הם גשר בין מזרח לבין מערב. אני כתבתי שיר שקראתי לו שיר פטריוטי. אני עיראקי פיג'אמה, אשתי רומניה, והבת שלנו היא הגנב מבגדד. אמא שלי ממשיכה להרתיח את הפרד והחידקל. אחותי למדה להכין פירושקי מאמו הרוסייה של בעלה. החבר שלנו, מרוקו סכין, תוקע מזלג מפלדה אנגלית בדק שנולד בחופי נורווגיה. כולנו, פועלים מפוטרים שהורדו מפיגומי המגדל שרצינו לבנות בבבל. כולנו חניתות חלודות שדון קישוט העיף על תחנות הרוח. כולנו עדיין יורים בכוכבים מסנברי עיניים רגע לפני שהם נבלעים בשביל החלב.